אתם תראו שהיום כבר כל השורה הזאת הולכת להיות שתולה בערוגות של תבלינים. ובגלל זה צריך גם את הידיים שלכם, גם את הלב שלכם, גם את החיוך וגם את הראש. אני שומע אותה, וכל הזמן רץ לי בראש השיר הזה. תום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש שהוא עם ומתחיל ללכת. יאללה, חבר'ה! הוא מתחיל ללכת. התחלנו לנקות, ומה שמצאנו שם זה טירוף. מה יש פה? כדורים, משחקים של ילדים, זאת זוועת עולם. גו! יאללה, הסורים על הגדרות. הרבה ידיים עובדות, ושיש הרבה ידיים עובדות, פתאום קורים דברים גדולים ויפים. מצאנו שם את הערימת רעפים הזאת, שאף אחד מהשכנים כבר לא משתמש בה, אוקיי? אמרנו, נכניס את הרעפים חצי גובה בתוך האדמה, ותהיה פה ערוגה מגניבה. מרעפים? מדהים. כל זה עד אחד בשבילנו? יואו, אני לא אוכל פחמימות, את יודעת את זה, נכון? אבל את זה... אני לא אוכל לחם. זה גם טרי וגם בריא. חסר לזה קצת שום דבר? מה שהולך פה זה לא נורמלי. כבר ניגשו אליי פה כמה שכנים ואמרו לי בשקט, גם פה אתם תעשו, גם פה אתם תעשו. חגיגה, חגיגה. אתה כל הזמן מדבר, במקום לעבוד.